אהלן אהלן, ערב טוב, ריקלין ושוט, בלי ריקלין, כפי ששמתם לב, זה בטח יהיה אחרת, אולי קצת יותר רציני מריקלין, אולי, והרבה פחות מוצלח מן הסתם. איתי השוט, מירב כהן, כיפה, הכתבת הפוליטית של כיפה, אהלן אהלן, מעניינים. ערב טוב. טוב, אנחנו נעשה את זה בדיוק כמו ריקלין, נקרא ציוצים, נראיין אנשים, נדבר כמובן על הסיפוח, על הריבונות, אני מאמין במילה רק הריבונות, אין סיפוח, יש רק ריבונות, נדבר על אחרים, נדבר על חוק מיוחד ששלמה קרעיוז מציע חיסיון בין יועץ התקשורת לפוליטיקאי, כמו בדיוק עורך דין, כמו בת זוג, ונעבור על כל מיני נושאים שיהיו פה בתוכנית, ונתחיל בציוצים. מירב, בבקשה. אז חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' התייחס לסערה סביב ערוץ הכנסת, והוא כותב, פיטורי שתי העובדות המוסרות מערוץ הכנסת רק בשל כך שסירבו להלשין מי הדליף את הסרטון ההתפרצות של אופר שלח, הם בלתי מתקבלים על הדעת. במצב הזה לא אוכל לתת ידי לכך ולהמשיך להתראיין בערוץ. אני קורא ליתר חבריי בכנסת להצטרף אליי ולהודיע כי לא יתראיינו בערוץ עד שהנהלתו תתעשת ותחזור בה. הוא גם שלח מכתב לחברי הכנסת, הוא בעצם אומר שהוא לא יתראיין ומבקש גם מיתר. אז זהו, אני שומע גם אותו, גם חלק מהעיתונאים, יש פה איזה רחש בחש, אני אגיד על הדבר הזה לפחות מבחינת נתי שני דברים. אחד, פיטורים של עובדים על העניין הזה הם בעיניי בעייתיים מאוד, וצריך לבדוק אותם, וצריך לבדוק התכנות, ובגלל זה יש כנסת ויושב ראש כנסת ומנכ"ל כנסת שיבדוק התנהלות ערוץ הכנסת, שתחתיו בעניין הזה אין חופש עיתונות, לפחות אמונתי. הדבר השני שאני כן חייב להגיד, כשאני מופיע בערוץ הכנסת ואני מופיע לא מעט, אני מקבל חופש מלא, אף פעם אף אחד לא אמר לי מה להגיד, אני מוזמן למקומות הכי נכונים, ולכן שמעתי זה שיח, לא רוצים שם דתיים, לא רוצים שם ימניים, כאלה, לדעתי זאת לא הנקודה. יש בעיות אחרות בערוץ הכנסת, כמו שיש בעיות בכל מקום. לא הנקודה של חסימה פוליטית כזו או אחרת. אני גם חייבת להגיד שערוץ צריך לדעת איך להגן על עצמו. אני יודעת בחצאי דברים מה קרה שם, דברים לא נעימים, אין ספק, דברים שאף עובד לא צריך לעבור, אבל הדברים הם בגדר שמועות עדיין, וככה חצאי דברים. כשאתה יוצא באמירה, שחבר כנסת יוצא באמירה לא ללכת להתראיין בערוץ מסוים, אני מאוד מקווה שזה מגובה אצלו בעובדות חד משמעיות, שהוא יודע על מה הוא מדבר, וזה לא מחצאי שמועות. וצריך להכיר זה שדווקא מגינים דווקא לתחקירנים, זה לא על עיתונאים, זה בעיניי מכובד ויפה, גם מה שהוא עשה ומה שעיתונאים אחרים עושים. הציוץ הבא. אבישי בן חיים, מה עושים מסע האשמות המביל והאולטרה קפקאי הזה, כאילו זה לא בסדר שעיתונאי ממלא תפקידו מצלם אירוע שבמרכזו עיתונאי אחר שמוקף ב-20 שוטרים שמגוננים עליו. עד כדי כך שגם צלמים של אברמוביץ' ב-12 ממשיכים לצלם ולא חשים צורך לגונן עליו. זה הגיע לממדים ולתפוצה איומה. רק בשביל הצופים שלנו חשוב להגיד, היה פה את האירוע של אמנון אברמוביץ', האירוע שהוא בהפגנת הליכוד, כללות, הפכו את זה לאיומים קשים, בעיניים שלי לא איומים ולא נעליים, קצת כללות, לא נעים, אף אחד לא אוהב כללות, אבל פתאום התחילה האשמה על אבישי בן חיים, כן, כן, בגלל שהוא ימני, כן, כן, בגלל שהוא קצת תומך בישראל השנייה או בכדומה, כאילו הוא היה צריך לעזוב את המצלמה וללכת להגן על אברמוביץ', קשקשנים נמאסתם. אני לא מסכימה איתך, אני חושבת שהיה צריך להפגין פה לויאליות קלה, קולגיאליות יותר נכון, ולהראות שאנחנו עדיין, כל מי שבן תרבות לא מתנהג ככה. אבל מירב, תמיד שצילמו פיגועים או דברים כאלה, אמרו שתפקיד הצלם זה לצלם, למה לצלם? כדי להביא את הסיפור רק למאזינים הבית, אז מה אבישי עשה? אבישי המשיך לצלם, כי מה שחשוב זה להביא את הסיפור הביתה, ועכשיו גם את החופש העיתונות הזה רוצים להגביל. זה לא הסיפור, זה לא הסיפור, אני חושבת שנכון להגיד, יש דברים שאני לא מסכימה שזה חופש ביטוי, אני חושבת שאלה בדיוק הגבולות של חופש הביטוי, כאן בדיוק זה עוצר. לא נסכים, נשאר חלוקים. נשאר חלוקים. והיום היה יום בעיניי לא פשוט, פטירת יהודה וקסמן, אביו של נחשון וקסמן, שב-94 נהרג על ידי מחבלים. שולי מועלם רפואלי, תקריאי את הציוץ שלה. כואבת את פטירתו של יהודה, אביו של סמל נחשון וקסמן, השם ייקום דמו. יהודה ואסתר היו לכולנו מופת של בחירה בחיים, אהבת העם והארץ. אני חושש מפירוד במדינת ישראל, אמר כשמלאו 25 שנה לחטיפה ורצח בנו. הצוואה של כולנו לפעול לאחדות העם, כמוהו תמיד נזכור ונזכיר את סרן ניר פורז שנהרג בניסיון החילוץ. אני רוצה להגיד דבר אחד, יהודה וקסמן, כמו מרים פרץ שתיבדל לחיים ארוכים, כמו יהודה באומל זיכרונו לברכה, הם סוג של דמויות שנתנו השראה לכולנו, אין מה לעשות. הפטירה או הנפילה של הבן שלהם הוביל אותם למקומות שהם
מקדמים או קידמו את החברה הישראלית, ועל זה צריך לציין אותם לשבח. הם לקחו את הכאב, לקחו את האבל, והניפו אותו קדימה. אפשר להסכים על דברים שהם עשו, אפשר לא להסכים על דברים שהם עשו, אבל לקחו את זה קדימה והובילו את כולנו למקומות, בעיניי לפחות, הרבה הרבה יותר טובים. טוב, ועכשיו הריבונות על ראש שמחתנו. היא על ראש שמחתנו כבר הרבה זמן, היא מגיעה, אבל מאתמול בערב מתחיל הרחש בחש האמיתי. הדוברת של הנשיא טראמפ מודיעה שמחר, הכוונה היום, הנשיא טראמפ הולך להביא בבשורה שמחה לעם ישראל, ואיתנו מייקל אורן, שגריר ישראל לשעבר בוושינגטון, חבר כנסת לשעבר. שלום מייקל. שלום, דוקטור מייקל אורן. גם. תודה. אני אתחיל עם השאלת הסיום. ביום רביעי, הראשון ליולי, יש ריבונות לעם ישראל? סביר להניח, אם נתבסס על מה שאומר הדוברת של הנשיא כאמור, ומה שאומר ראש הממשלה, וגם ראש הממשלה ממלא מקום, אני חושב שזה יהיה סיפוח. יהיה סיפוח שלה, באיזה היקף, באיזה תנאים, וגם באיזה מחיר. אי אפשר להתעלם מהמחיר. אז בוא ניכנס אליך, אתה המומחה, או אחד המומחים הגדולים בארצות הברית, במה שהולך שמה. היום טראמפ, מספר חודשים לפני הבחירות, לפי הסקרים לפחות הוא קצת יורד, לפי הסקרים הכלליים, בטוטל ווט, פוליטית, זה טוב לו הליך ריבונות בישראל? אף אחד שלא הצביע בעד טראמפ, לא יצביע אליו בגלל שהוא תמך בסיפוח. אגב, אני גם משתמש במילה סיפוח, אני חושב שהעם יכול לספח את המולדת שלו. אבל החלת ריבונות, אף אחד ש... אם טראמפ יכיר בהחלת ריבונות ישראלית על יהודה ושומרון, אפילו חלק מהם, זה לא ישכנע מישהו להצביע נגדו. מה שכן יכול לעשות, לחזק את הבי שלו. והבי שלו, בהרבה מאוד מקרים, הוא בסיס. הוא בייס אבנגלי, גם יהודי דתי אורתודוקסי, וזה יחזק את הבייס ויוציא את האנשים לקלפי, זה האתגר הגדול שלו. דוקטור אורן, כשאתה אמרת שהריבונות כנראה, אנחנו יכולים אולי שהיא תקרה באמת שבוע הבא בזמן המיועד שלה, אני מודה שאני קצת גיחכתי. מכאן זה לא נראה ששבוע הבא זה הולך לקרות. גם פה בישראל, בפוליטיקה הפנימית, יש לנו הרבה בעיות, אבל גם האמריקאים לא בדיוק ברור מה הם רוצים, כמה הם מוכנים שנחיל, על מה הם מוכנים שנחיל, כמה אחוזים. איך אתה כל כך בטוח ששבוע הבא יש כאן ריבונות? אני לא כל בטוח, אבל ייווצר מצב שיש נשיא אמריקאי שתומך בסיפוח הזה, וממשלת ישראל מתמדמת, תורכת במקום. זה יהיה מצב מאוד מביך, אחרי כל האמירות וכל המחויביות הפומביות, זה יהיה מאוד מאוד קשה לא לספח, לפחות באופן חלקי. השאלה היא, ואני כאן מעלה את זה, האם יש תחליף לאותו מהלך סיפוח? האם יש אפשרות להחלט יחסים דיפלומטיים, החלט יחסים דיפלומטיים רשמיים עם אחת מהמדינות המוסלמיות הסוניות במפרט, עם האמירתים, עם הסעודים, מה שיכול להוכיח לפלסטינים שיש שוב מחיר בזה שהם עזבו את השולחן, וצריך להבין שזה אבן הפינה של הדיפלומטיה של טראמפ, מי שעוזב את השולחן משלם מחיר, בניגוד לעבר, כל פעם שהפלסטינים עזבו את השולחן, קיבלו פרס, מי שזוכר את זה, להוכיח לפלסטינים שיש מחיר, ויש גם להוכיח לעם בישראל שיש תמורה במתווה של הנשיא בעסקת המאה. תודה רבה, כולנו מחכים להודעה שהובטחה היום, ומן הסתם גם נשמע אותך בשבוע הקרוב עוד לא מעט פעמים, ונדע ביום רביעי, בראשון ליולי, עם טראמפ בעד ועם גם נתניהו בעניין הזה. תודה רבה, דוקטור מייקל אורן. ערב טוב, תודה. ועכשיו איתנו הצד השני, מה שנקרא, ברוך ידיד, הפרשן, ראש דסק הערבים בערוץ 20. אני אגיד לך את תחושותיי, אני פחות מבין ממך, אתה נמצא בשטח, אתה קורא עיתונות, אתה צופה בדברים האלה. אני רואה את ההנהגה, ואנחנו מדבר על ההכרזות של ההנהגה, גם של הפתח וגם של החמאס, ותחכים אותנו, מאוד מתבטא, מאוד מנסה להדליק את העניין הזה, אבל מצד שני, אני רואה את השטח דומם. אני לא רואה את מזרח ירושלים, אני לא רואה את חברון, אני לא רואה את האלה שבכל אירוע דרמטי, וזה אירוע דרמטי ריבונות, לא משנה כמה אחוזים, לא רואה אותם בשטח.
הרחוב הפלסטיני כרחוב, לא כארגוני המאבק. הרחוב הפלסטיני לפי שעה דומם, וצריך לומר, הוא עסוק הרבה יותר בהשלכות הקורונה. חלק גדול מאוד עסוק במצב שבו הוא לא מקבל את המשכורות. ולפיכך החליטה הרשות לנסות ולהפעיל את הפתח. האירוע שהיה ביום שני האחרון ביריחו, הוא אירוע שמרבית האנשים שנכחו בו, פקידי רשות, אנשי מנגנוני הביטחון ופעילי פתח. הרחוב לפי שעה לא נמצא שם. לפני שעתיים שלוש קראתי את העיקרים של סקר שפרסם חליל שקקי. 66% מהרחוב הפלסטיני משלים עם כך שיהיה סיפוח. הוא מוטרד בעיקר מהשלכות על חייו האזרחיים כלכליים כתוצאה מכך. בשנה שעברה, ב-2019, 4 פעמים ניסתה הרשות להוציא ימי זעם, 4 נכשלו, רק האחרון התקיים וגם הוא נכשל. הרחוב לפי שעה לא נמצא שם. זה לא אומר ש... זהו, אז אני אשאל אותך את השאלה הזה. התקופה הקרובה. מקודם שאלתי את דוקטור אורן, האם לדעתו טראמפ מכריז? עכשיו האימור אצלך, זה אי אפשר רק שאמריקאים יאמרו. מה יקרה ביום, אם ברגע שנתניהו, ממשלת ישראל, ועוד מעט הכתבת הפוליטית גם תעדכן אותנו אם זה יהיה או לא יהיה מבחינת ישראל, אבל האם ביום ההכרזה אתה צופה מאומות גדולות שלא ראינו אותם, דמוי מאומות המנהרה, או חס וחלילה משהו יותר משמעותי מזה אפילו? לפני כן נגיד 3 הערות. הרשות הפלסטינית מקווה מאוד שהיא יכולה לדחות או לצמצם באופן משמעותי, לכן היא משקיעה הרבה מאוד אנרגיה בזירה הבינלאומית והבין-ערבית. אולי הם שכחו את הזירה האמריקאית קצת, זה לא עדיף. הרשות הפלסטינית מחרימה את האמריקאים. אבו מאזן אמר אתמול לפרלמנט הערבי, אנחנו מוכנים לחדש את המגעים דרך הרביעייה, כלומר לא ארצות הברית לבדה שולטת כמתווכת, אבל לצד זה שברשות מקווים שלו כבר מתנהגים כאילו הסיפוח כאן, אמר זה שבוע שעבר ג'יבריל רג'וב. אבל גם אם אצלנו ילכו למה שמכנים סיפוח הדרגתי, ריבונות חלקית, אמר אבו מאזן לפני חודש, שידרנו את זה כאן, גם אם הישראלים ינגישו את מערת המכפלה לבדה לבעלי מוגבלויות, נראה בכך סיפוח. סנטימטר של סיפוח, כמוהו כסיפוח מלא. אני חושבת שאנחנו אבל יכולים לראות שהפלסטינים עולים מדרגה, והם באמת, הם אולי לא משתמשים בכוח פיזי, ואין פרעות וימי זעם, אבל הם עובדים מאוד קשה גם בדיפלומטיה, גם בנושא של, גם בייחוד האירופי, וגם כמו שציינת מול הליגה הערבית. אי אפשר להגיד שזה משהו קטן. אבל תגיד לי, קצת עובדים בדילי, בואו נגיד ככה, הם פשוט כבר לא משתמשים בכוח. מבחינת הרשות, מבחינת ההנהגה הפלסטינית, זאת מלחמת קיום. בקרוז חמאס שהתפרסם שלשום, נאמר שזה הרבה יותר קשה מנקבת 48 ומהאסון המשפיל של אוסלו. ככה נאמר בקרוז שהוציא החמאס שלשום. יכול להיות שאנחנו מסתכלים על זה שהם כל רגע צריכים עוד רגע יבוא יום זעם, זה אנחנו לא מבינים עד כמה הפלסטינים אולי התבגרו ולמדו כמה דברים, למדו משהו על הזירה הבינלאומית, ואולי אפילו חזקים מאיתנו. כרגע אני לא רואה איך החלת הריבונות קורית בעוד שבוע. אני לא מומחה למהלכים הפוליטיים המדיניים בצד הישראלי. אני אישית לא רואה איך זה קורה בעוד שבוע, אבל גם אם זה יהיה באופן הצהרתי, ובלבד שהוא משנה את המצב, מבחינת הרשות הפלסטינית היה ונגמר. אתם יכולים להקשיב למה שאומרת הרשות. יש כמה אפיקי פעולה. אחד הדברים המאוד בולטים, אומרת הרשות, גם אבו מאזן אתמול, נעביר את האחריות לאוכלוסייה שלנו לישראל. אתמול שלשום אמר כאן סאי בריקת, נתניהו יטטה את רחובות רמאללה. אז אני אגיד, אני אסכם, אז אמר, סליחה בעניין הזה, אבל אנחנו, אתה יודע, ערב ערב נתנסק בנושא הזה, לפחות עד 1 ביולי, ובעזרת השם, לפחות בעיניים שלי, שבראשון ביולי גם נסקר את התגובה הפלסטינית לעניין הזה. המון המון תודה, ברוך ידיד. ועכשיו אנחנו, את יודעת, יש דבר שאי אפשר, אין מהדורה בלעדיו, קורונה. ערב טוב לבני דוידסון, הפרשן, פרשן הבריאות של, דוקטור בני דוידסון, פרשן הבריאות של הערוץ 20. שלום רב, וערב טוב לכולם. תראה, אני יכול לשאול אותך שאלות כמה היו היום, כמה זה, אבל אני אגיד לך מה, קיבלתי טלפון בדרך לפה, התקשר אליי מזכ"ל תנועת בני עקיבא, אמר לי, תגיד לי, יש מחנה קיץ? יש מחנות קיץ לתנועת הנוער, או שכבר אפשר לסגור את העסק? טוב, כשאני אהיה מנכ"ל משרד הבריאות, אני אענה לך על השאלה הזאת. לא, אבל להערכתך, בוא נשים... הערכתי, תראה, הערכתי מאוד, איך לא, אני מהלך על חבל דק.
מכיוון שמצד אחד יש עלייה יפה ומשמעותית בכמות הנדבקים המוכחים. נכון שיש יותר בדיקות, מה שקודם, אבל עדיין, הכמות של מה שנקרא בספרות או בעיתונות החולים הפעילים, זה לא חולים פעילים, זה חולים שהוכיחו שהם נושאים את הווירוס, לא אומר חולים. מצד אחד, כמות האנשים האלה מגדלה בצורה מרשימה, מצד שני, כמות החולים המאושפזים, החולים הקשים שאני קורא להם, ובוודאי החולים המונשמים, לא השתנתה, או כמעט, המונשמים, אם כבר משהו ירדה, והחולים הקשים עלתה במספרים בודדים ביותר, ולשמחתי גם עוד עד רגע זה, לא יודעים על עוד נפטרים מעבר למה שאנחנו נדמו לשלשום. אז לכאורה זה סימן טוב, כיוון שכבר עברו שבועיים מאז, לפחות שבועיים, כן. מאז שפתחו את המסגרות בצורה רצינית, ובשבועיים האלה זה הזמן שמרגע שאתה נדבק, עד שמופיעים על סימפטומטולוגיה קשה, הולכים בערב שבועיים. לכן, למה אני הולך על חבר דק? כי אני מצד אחד מקווה שבאמת הווירוס הזה קורה לו משהו ככל שהחודשי הקיץ מתקרבים והחום גדל. מצד שני, אני בהחלט יכול להתבדות תוך שנייה, ואנחנו נדע תוך מספר ימים ברגע, על פי מספר החולים הקשים והחולים המונשמים. שנראה שהם מופיעים די יום. לכן אני לא יודע מה להתנבא על חודשי הקיץ, אבל תשאל אותי את השאלה הזאת עוד שבוע, יכול להיות שתהיה לי תשובה יותר טובה. איך אמר מנכ"ל משרד הבריאות היוצא, משה בר סימן טוב, במלחמה במגפה צריך צניעות, ואהבתי את הצניעות שלך, דוקטור בני דוידסון. המון המון תודה, וניפגש פה, אתה יודע, מדי יום מספר החולים עולה, מספר הזה יורד, ואנחנו נמשיך. אני כבר רואה שאתם רוצים כל יום לשאול אותי את השאלה הזאת, על המחלות, הבנתי. תודה, תודה. ועכשיו נצא לפרסומות. וחזרנו ואיתנו, נועם בנט, אני כל פעם פחדתי להתבלבל בין עמיחי לנועם, עמיחי הוא מכר ותיק ונועם הוא פינתנו הקבועה עם נועם בנט, מרצה וחוקר קריקטורות, ובפינתנו הקבועה קריקטורות בעולם הערבי. לגמרי. דבר ראשון, כבוד הוא לי, אחי הבכור, נכבד אותו מאוד. ויקיפד מוביל מבחינתי, יש לו הרבה עיסוקים אחרים, מבחינתי הוא רק ויקיפד מוביל, אז מי שצריך ויקיפדיה, המומחה בעיניי בישראל, אז נעשה לו את ה... אנחנו אומרים במשפחה שאני אחראי לצד הערבי והוא לצד המערבי. הבנתי. אנחנו נדבר היום על כמה נושאים, אנחנו נתחיל בבלגן שקורה אצל השכנה שלנו, מצרים. מצרים, אנחנו יודעים שיש לה נהר מאוד חשוב, נכון? נהר מצרים הוא הנילוס. ופתאום שאנחנו לוקחים ככה זום אאוט מהסיפור הזה של הנילוס, שהם שותים כ-90% מהמים שלהם משם, אנחנו פתאום מגלים שמאז 2011 אתיופיה בונה סכר, וכרגע אנחנו רואים איך כמה קריקטורות מדברות על בלגן שקורה ממש בזמן האחרון. אז דבר שם קריקטורה ראשונה... מה, זה מתיחות דיפלומטית? זה יותר מזה, זה מצרים בעבר אמרה אנחנו נצא למלחמה על הדבר הזה, עכשיו היא מבינה שזה דבר קיים. בקריקטורה הראשונה אנחנו רואים את ה... את ראש הממשלה האתיופי עם הרגל שלו על עבד פתח הסיסי, והוא אומר, אני לא יכול לשתות, כמובן כפרפרזה, אני לא יכול לנשום לג'ורג' פלויד שם בארצות הברית. וזה של עיתון אופוזיציה? וזה, אני חושב שהוא מסודן, אבל בכל מקרה זה כמובן לועג למצרי. בקריקטורה הבאה אנחנו נראה דבר דומה, שהוא בעצם האיום הצבאי. שיש, אנחנו רואים את הסכר, עוד שנייה, איך זה יעלה. רק חשוב להגיד פה, יש פה חלק מהמצופים לדעתי, לפחות אני, עד שלא ביקרתי באתיופיה, חשבתי, אתה יודע, מדינה קטנה, 100 מיליון? אתיופיה מעל ל-100 מיליון. מעל ל-100 מיליון, 100 מיליון אזרחים, מדינה ענקית, כאילו, גם ירוקה, גם אין לה בעיית מים, בואו גם את זה נגיד את זה, היא לא עם בעיית מים, זה לא מדינת אפריקה על המים. אני ארחיב איזה חצי מילה על זה, כי תמיד שאנשים חושבים על מצרים ואומרים יד הנילוס, צריך לזכור ש מצרים וחרטום, שמה שנקרא מדינות מורד הנהר, לא נותנות טיפה לנילוס, לעומת 80% שמגיע מאתיופיה, וסוף סוף, בהקשר האתיופי, כן, הם מבינים שאפשר להתחיל לעשות משהו, ובאמת מצרים, החשש שלה הוא משולש, אחד, ירידה בכמות החשמל, שתיים, מים, שיש מחלוקת על זה קצת, כי יש להם את אגם נאסר, ושלוש, עניין המינרלים שהם מפסידים. ונעבור לקריקטורה הבאה? קדימה. בקריקטורה הבאה אנחנו אמורים לראות עכשיו סכר שהוא נראה כמו טנק, שבעצם רומז על האיום הצבאי, כן? אתם סוגרים את המים, ומתוך כך אנחנו נראה את המלחמה לכאורה הקרבה, נתקדם לקריקטורה הבאה. זו מלחמה שקיימת ביניהם הרבה זמן. זה איום תמידי. זה משהו שהם כל הזמן... נכון, לאורך בשנים עברו למצרים היה איזה קלף גם, כי היה את הכנסייה הקופטית,
היה שם איום שאנחנו לא נשלח את הנזיר, היום הם מנותקים, בשנת 59. נעבור לקריקטורה הבאה, ששם אנחנו רואים... ששם אנחנו רואים את עוד שנייה זה יעלה, עוד שנייה זה יעלה, אתה יכול להתחיל את הערב. יעלה עוד רגע. בקריקטורה הבאה אנחנו רואים את התמונה הרחבה יותר. אנחנו רואים את... אנחנו רואים את עבד פתח הסיסי מקבל מכות על הרגליים שלו. שימו לב על היד, אנחנו רואים את היד האתיופית, אבל מה הוא מדבר? הוא לא מדבר על ענייני אתיופיה. הוא מדבר על סירט ועל גופרה, שזה בעצם ערים בלוב, שאומר, אם הכוחות בשילוב טורקי יעברו את הקו הזה, זה הקו האדום, אנחנו נצא למלחמה על זה ונתערב בלוב. והקריקטורה באה ואומרת, אחי, יש הרבה לגן כרגע באתיופיה, תפתור את הבעיות שלך, תשים לב שמעבר להסיסי, כמובן, זרימת הנילוס ריקה. כלומר, אתיופיה יש מלא מים, ובמצרים לכאורה תתייבש. ועכשיו אנחנו בנושא הבא, נכון? נכון, הנושא הבא, וזו הקריקטורה הבאה, אנחנו רואים בעצם את הסוגיה הפלסטינית. הנושא הנעזב, נכון? הסוגיה הפלסטינית, רואים אדם הולך ליד דגלי ישראל, והוא בעצם גונב את הסוגיה הפלסטינית, גונב, זה כמובן רמז להחלת הריבונות, כן. מה שהם רואים כסיפוח. ומצד השני אנחנו רואים את האיום... זה עוד לא עלה, אבל זה עוד שנייה יעלה. עוד שנייה זה יעלה. אז, ומצד שני, האיום המצרי, הלוב, כן, של טורקיה פועלת במצרים, והכל, אנחנו רואים פה את הדגל, את העניין הלובי. וכאן הקריקטורה שאנחנו רואים עכשיו, היא קריקטורה מסעודיה, שבאה בעצם לפרגן למצרים, ולהגיד, מצרים דואגת לארצות הערביות. כן, כתוב שם ארצות ערביות, ואנחנו רואים מצד אחד את העית המצרי, כן, הסמל המפורסם, כן, עית צלח הדין, ואנחנו רואים בקטן, אנחנו רואים גם את רג'יפ טייפ ארדואן, הנשיא הטורקי, אנחנו רואים שם גם דמות קטרית, וגם לדעתי דמות אירופאית, כן, רמז לזה שמצרים דואגת לאינטרסים שלהם. ועכשיו לקריקטורה האחרונה שאנחנו מעלים פה? לקריקטורה האחרונה שאנחנו נראה, זו הקריקטורה שדיברנו עליה עכשיו, אפשר לקדם לבאה. אפשר לקדם את הבאה? אפשר להגיד שאלה הסיבות שאנחנו לא שומעים הרבה ממצרים על הריבונות, על החלת הריבונות, על הרבה התרעמות מהם, על מה שהם... רק תחזירו את הקריקטורה הקודמת, האחרונה? הקריקטורה האחרונה היא בעיניי ממש מופלאה מהבוקר. עימאד חג'אג', יליד רמאללה מלפני 67, ירדני, אנחנו רואים את נתניהו בולע בעצם את שטחי C, כן? בעצם כמו ויטמינים, כן? נראה קצת כמו M&M's, שימו לב שכתוב C על כולם. שטחי C, ושים לב שהמסכה שלו, ברוח הקורונה, מה כתוב? אוסלו. כלומר, הוא מוריד את אוסלו ואוכל הרבה הרבה שטחי C. לא אהבתי את כל הנושאים, אבל את הכישרון, יש ליגה. בוודאי, בוודאי. חבר'ה יודעים מה הם עושים. המון המון תודה, נועם בנט, המומחה שלנו לקריקטורה, וניפגש פה עוד לא מעט פעמים עם קריקטורות חדשות, בטח אחרי הסיפור, אחרי הריבונות, נראה קריקטורות קצת שונות, אבל נגיע לשם. המון תודה. ואנחנו עוברים לפרסומות. וחזרנו, ועכשיו יהיה איתנו יועץ התקשורת רוני רימון, על עניין שבעיניי, גם כי חלק מעבודתי זה ייעוץ תקשורת, אבל בעיניי הוא מהותי, החלת חוק חיסיון על יחסים בין איש ציבור ליועץ התקשורת שלו. שלום רוני רימון. שלום, איתן זליגר. ותגיד גם שלום למרב כהן, שאיתנו, מרב כהן, הכתבת הפוליטית של אתר כיפה. שלום, שלום, שלום. אני יודע, אני עוקב אחרי התוכנית, על כל המרואיינים שלך עד עכשיו. שלום, מרב. שלום. תראה, התלבטתי אם להתחיל ככה, אבל אמרתי, יאללה, תוכנית, בוא נספר סיפור. אז לצופים שלא מכירים... דיברתי אותך. אתה שומע אותי? אתה מקבל אותי? עכשיו, כן. אמרתי, התלבטתי, האם לספר משהו, ובסוף אמרתי, יאללה, נספר, מה יכול להיות? אני ורוני רימון היינו בקשר עם אישיות פוליטית בחירה בישראל. עשינו לה כל אחד מהצד שלו, כקשר לייעוץ תקשורת, ומצאנו את עצמנו, אחרי איזה אירוע, נמצאים בחקירת משטרה, אני אגיד את זה בעדינות, כל אחד יתאר את זה איך שהוא רוצה. היה אירוע לי לפחות... היה אירוע לפחות לי לא נעים, אני מקווה שלך היה יותר נעים. הלו? כן, אנחנו שומעים... רוני, אנחנו שומעים אותך. אוקיי, לא שמעתי את הרמה להנחתה שאתה הראת. אז אמרתי שהיה אירוע לא נעים, אבל עזוב את האירוע לא נעים. אתה קראת את ההצעה של שלמה קרעי, ואתה אומר, חובה להכיל את החוק הזה, תסביר לנו. נכון. א', לשמחתי, לא הייתה ארוכה, אתה יודע, במקצוע שלנו אנחנו מתמקדים בעמוד אחד, אז היא לא הייתה יותר מעמוד אחד, וטוב שכך. ההצעה שלו היא מאוד פשוטה, הוא בא ואומר, חברים, גם ליועצי תקשורת צריך לתת
חיסיון לשיחות שלהם עם הלקוחות שלהם, ולפעמים עם עורכי הדין של הלקוחות שלהם וכדומה. אני חושב שהוא מאוד מאוד צודק, כי אנחנו בעצם משמשים, איתן, אתה ואני ועוד כמה, כסניגורים תקשורתיים של הלקוחות שלנו במקרים רבים ומסוימים. אבל אתה בעצם אומר שצריך להכיל את אותו חיסיון כמו חיסיון של עורך דין עם הלקוח שלו, אני מבינה נכון? לגמרי. אבל בעצם השיחות שיש בין עורכי דין ללקוחות שלהם, זה שיחות שיכולות לגבול באירועים פליליים. כלומר, אנשים צריכים את החיסיון הזה כדי לא להגיע לבתי כלא, כדי לא להיות מופללים. איך אתה יכול להגיד בעצם שיכול מאוד להיות שיש ביוצאי תקשורת שעדים לאירועים פליליים או להפללות כלשהם? זה חמור מאוד. לא. אני חושב שכשאתה בא, אני אכנס בלי להזכיר את שמו של האדם, לסיפור שאיתן דיבר עליו. אנחנו היינו בהתייעצות גם עם אותו לקוח שנחקר במשטרה וגם עם עורכי הדין שלו. מה שקרה זה שהזמינו גם את איתן וגם אותי, כל אחד בחו"ל, למתן עדות, לא לחקירה, למתן עדות על מה שקרה. זאת בעצם, זה עלול להיות בעצם איזשהו צינור של המשטרה לעקוף את החיסיון של עורכי הדין. הם יבואו ויגידו, עם עורכי הדין אנחנו לא יכולים לחקור אותם, לא יכולים לשאול אותם מה היה אצל הלקוח, אבל הנה מצאנו מישהו שהיה כל הזמן בחדר. אתה אומר שהמשטרה בעצם משתמשת בזה ככלי להגיע בעצם לחשודים? היא משתמשת בזה תקשורת? לא, הם רוצים לדעת מה היה בחדר שבו איתן ואני דיברנו עם הלקוח. עכשיו, את עורך הדין הם לא יכולים לשאול, אז הם מזמנים למתן עדות את איתן ואותי, ושואלים אותנו שאלות. עכשיו אני יכול להגיד לך שאני מימשתי את הצעת החוק, שאני מימשתי את הצעת החוק של חבר הכנסת שלמה קראי באותו יום, כאשר אני אמרתי לחוקרות שאני נותן ללקוחות שלי חיסיון, גם אם זה לא ממומש כרגע בחוק, והם התעקשו שזה לא, שהחוק לא מאפשר את זה, ואני התעקשתי על דעתי שאני לא מוכן לדבר עם המשטרה במקרה הזה, אלא אם כן אני אקבל אישור מהלקוח שלי, בדיוק כמו עורך דין. הסוף היה שאחרי 3 שעות של ויכוחים, הם התייאשו ואמרו לך הביתה. אני רוצה שהלקוחות שלי ידעו שהם יכולים לדבר איתי באופן חופשי, וסודם איתי. עכשיו, אני לא צריך להגיד לכם, אתם בטח יודעים את זה מצוין, שהיום המערכות, כשיש מישהו בסיטואציה חשוד או משפט וכדומה, הקרב המשפטי והקרב התקשורתי שזורים אחד בשני. ולכן, אם לא יהיה חיסיון, תהיה בעיה מאוד גדולה. רוני, אנחנו צריכים, מירב, אנחנו חייבים לסיים. ולעורך הדין שלו, להגן עליו בתקשורת, רוני, לא תהיה לו אינפורמציה. רוני, אנחנו חייבים לסיים. אני חושב שהמסר עבר, וגם אני חושב שהצופים הבינו שאני תומך כמוך בהצעת החוק. תודה רבה, יועץ התקשורת, רוני רימון. איתן, אפשר רק לשאול אותך שאלה קטנה. אתה היית עד ללקוח שלך שהיה כמעט או בגבולות האירועים הפליליים? אני שומר על חיסיון. אני אעשה. את האירוע, את האורח שנמצא איתנו פה, אני הזמנתי, והזמנתי כי קראתי בפייסבוק של גלית דיסטל, על רני שי, שהיה סמנכ״ל במשרד ראש הממשלה, והוא, אנחנו שבוע שלם שומעים כמה ראש ממשלת ישראל, נתניהו, חזיר, כן, היה כאן קריקטורות של חזיר, אני לא אומר חזיר, היה פסל של חזיר, אז אפשר להגיד את המילה חזיר, קמצן, בואו נגיד את המילים הכי קשות, מדינת ישראל כולה משתוללת, ופה אומר רני שי, שהיה סמנכ״ל במשרד, דרך אגב, איש לא פוליטי, צריך להגיד, הוא איש משרד החוץ, היה גם שגריר שלנו שייצג את מדינת ישראל, איש לא פוליטי במהותו, אומר, אני נתניהו פרייר, במילים שלי, אתה לא צריך לזה. טוב, אז תסביר לנו, איך זה יכול להיות שכולם אומרים שהוא קמצן וחזיר, ואתה אומר שהוא פרייר? שני דברים נפרדים. אני חייב קודם כל לפתוח ולומר שאני איש מפלגת ליכוד. אבל באמת הייתי עובד מדינה במשך 25 שנה, עוד הרבה לפני שהייתי, ככה הצטרפתי למשרד החוץ, והייתי... רק ששנייה אחת, יש לך איזה תקלה קטנה, עוד שנייה מסתדרים לנו אותה. מירב, הקרב הזה הפוליטי של נתניהו,
הוא פגע בו פוליטית, גם בתוך הליכוד? את מרגישה או בתוך מפלגות הבייס, מה שנקרא? תשמע, אני מרגישה שהרבה דברים כבר לא יכולים לפגוע בנתניהו, גם לא זה. מה שקרה כאן כל השנה וחצי האחרונות, זה בטח לא יכול לפגוע בו. אבל בוא נשים את זה על השולחן. זה פשוט מנותק. זה לא יפה, גם אם הכל נכון, וגם אם הכל חוקי, והכל בסדר. אז אל תתווכחי איתי. חזר עלינו רן, ובאמת כתב את העניין הזה, אז הוא רק ציין, לא יודע מה המאזינים שמעו, שאומנם הוא איש מקצוע, אבל הוא היום חבר מפלגת הליכוד. אמת, כן. היה חשוב לציין את זה. כן. בכל אופן, אני, כששירתתי כסמנכ"ל משרד ראש הממשלה, כעובד מדינה לכל דבר ועניין, במסגרת היותי איש משרד החוץ בכלל בעברי, זה נכון. נחשפתי, ואחר כך זה יצא, אין פה סוד, זה יצא החוצה גם בתקשורת, בצורה מסודרת. נחשפתי לתלושי המשכורת של ראש הממשלה, זה היה חלק מתפקידי. ומה שאמרתי, למעשה מה שאמרתי לגלית, וזה מה שהקפיץ אותה, זה שגבו ממנו בזמנו, אני חושב שזה נמשך עד היום, אני לא יודע כי אני כבר לא במערכת, אבל בוודאי גבו ממנו במשך שנים, 12,000 שקל לחודש זקיפת הטבה על הרכב שלו, כאשר משכורת הנטו שלו שנשארה לו אחרי כל ההורדות הייתה 14,000 שקלים. זאת אומרת, מה שגבו ממנו על רכב היה כמעט כמו שהוא קיבל. לא, יש אנשים שהם... בואו לא נהפוך את נתניהו למסכן. זה לא מתאים עכשיו, נהפוך את נתניהו למסכן. בואו לא נגזים. זה חשוב לי להגיד את זה, כי 14,000 שקלים זה באמת לא משכורת של אדם מסכן, מצד אחד. באופן כללי, משפחת נתניהו מבוססת יפה. אני לא מדבר על מה שהם מבוססים, כי מה שיש להם מי את מי שלהם לא מעניין אותי. אני כסמנכ"ל למינהל, כאחראי על משאבי אנוש במשרד ראש הממשלה, מעניין אותי השכר והתנאים של העובדים שאני אחראי עליהם. לא, גם רן מכיר את המשכורת של נשיא בית המשפט העליון שהיא 100,000 שקל, והוא מכיר את המשכורת של הרמטכ"ל שהיא בסדר גודל של 80,000 שקל. אל תלך רחוק, יש 120 חברי כנסת. אני מוכן להתערב, בלי שאני יודע מה התלושים שלהם היו באותה תקופה, אני מוכן להתערב, ואפשר לבדוק את זה, שבאותה תקופה חבר הכנסת שהרוויח הכי פחות כסף נטו בבנק, היה חבר הכנסת בנימין נתניהו, ראש הממשלה. תוסיפו, זו דעתי, אני כך חושב, לא ראיתי את התלושים האחרים. אני מוסיף לעניין הזה שראש הממשלה יש לו ותק של 40 שנה בשירות הציבורי, זה דבר שאמור להיספר. ואיך הוא נקרא בדרגה הגבוהה ביותר שיכולה להיות, אין קידום לראש ממשלה לדרגה אחרת, ואם הדרגה הכי גבוהה בשירות הציבורי, עם ותק של 40 שנה, מקבלת 14,000 שקלים נטו, שראש אגף במשרד ממשלתי רגיל, בלי לציין את הבכירים של דיבר. אני אגיד לך מה אנשים אומרים, ובצדק, לפחות מבחינתי. אומרים, אמרת חברי כנסת, אמרת פקידים בכירים, אני אמרתי את הנשיא, ובסוף, להם אין הוצאות, להם יש הרבה הוצאות, החיים שלהם הוצאות. מה בעצם נתניהו טוען? נתניהו טוען שאת כל מה שהוא מקבל מהמדינה, הרי אנשים גם לא מבינים כל כך, זה לא באמת הוא קיבל עכשיו כסף מהמדינה. הטבות שניתנו לו בחוק המדינה, המדינה אומרת, אוקיי, זה הטבה, מגיע להמאס, כמו כל הטבה שאנחנו מקבלים כעובדים או כשכירים או כל דבר אחר. אבל אין לו הוצאות. בוא, אתה, אל תשווה אותו לחבר כנסת אחר שיש לו הוצאות חיים. אז קודם כל אני כן משווה אותו, כי לרבים מאוד מהפונקציות, לרבות מהפונקציות שציינת, נשיא בית משפט עליון ואחרים, כן יש החזרי הוצאות מאוד נכבדים, אמנם לא כמו ראש ממשלה. אבל אני יכול לתת לך דוגמה, למשל, נושא של החזקת בית, של מעון שרד שמקבל מהמדינה. יש 100 איש במשרד החוץ שמקבלים את מעונות השרד שלהם בחוץ לארץ, שגרירים וראשי נציגויות, שמקבלים מהמדינה. הם מקבלים, זה נכון שזה לא באותו סדר גודל, אבל זה בדיוק אותו עיקרון. והם צריכים להחזיר מס הכנסה? הם מקבלים, נדמה לי שעכשיו, שוב, אני כבר לא במשרד כמה שנים, נדמה לי שעכשיו התחילו להכיל עליהם זקיפות הטבה על כל מיני דברים, שזה ממש שערורייה. כי אתה לא יכול לבחור לגור במקום אחר. כל מה שאני אומר זה דבר כזה. ברגע שהמדינה מכריחה אותך לקבל את ההטבה הזאת, כן? אתה ואני למשל מקבלים רכב במקום העבודה, אני יכול להחליט, אני רוצה לקבל את הרכב, או שאני מוותר על הרכב כדי לא לשלם, ואפילו לקבל איזשהו החזר הוצאות רכב במשכורת החודשית. האדם היחיד, פחות או יותר, שלא יכול לוותר על הרכב שלו, זה ראש הממשלה, כי זה מוכתב לו. הוא לא יכול להחליט שהוא נוסע באוטוביאנטי שלו לעבודה. כל הדיון גולו הוא גם כדי להכשיר את הקרקע לשלב שנתניהו יהיה ראש הממשלה חליפי. אבל על זה רן לא דיבר. את זה אני לא מכיר, אני לא יודע, אני לא מתייחס לזה. אתה מדבר בעצם על מה שקרה רטרואקטיבית. אני מדבר על מעמדו כראש ממשלה, על מה שמחייבים אותו לקבל כראש ממשלה, ועזוב מחייבים או לא מחייבים, רבותיי, זה החוק. אלה נהלים שקבע כנסת, קבעה ועדת הכספים, חשוב לדעת, ועדת הכספים של כנסת ישראל קבעה את זה ב-1981, כשנתניהו עוד לא היה בשירות המדינה בכלל, היא קבעה את זה, וזה נשאר עד היום. עכשיו, אם מישהו חושב שזה לא נכון, זאת חשיבה לגיטימית. אני אגב חושב שזה כן נכון. אבל אם מישהו חושב שזה לא נכון, שזה לגיטימי לגמרי, הדרך היא לא ללכת ככה ולמסות ולקצץ מזה בצורה כזאת, שזה מעוות, אלא לך בבקשה לוועדת הכספים, לך לכנסת ישראל ותשנה את זה. ככה עושים. מה לדעתך הפתרון היעיל? אתה עבדת במשרד ראש הממשלה, ראית בכירים וכאלה. כמה לדעתך ראש ממשלה צריך להרוויח, והאם ההטבות האלה צריכות להיות זאת אומרת, האם יש, שמעתי טענה של כל מיני חברים, תנו לו 100,000 שקל ואת כל ההטבות שישלם בעצמו. תראה, אני לא חושב שצריך להיות ככה מסיבה אחת, כי ההוצאות, קודם כל אני לא בונה משכורת של ראש ממשלה. בזמנו אני זוכר שמישהו שלח אליי איזושהי ידיעה בעיתון, מישהו קולגה.
ידיעה בתקשורת שהופיעה שאובמה מארח על חשבונו בבית הלבן לארוחת חג המולד. ואמר לי, ואנחנו משלמים ארוחות לאירועים רשמיים, אנחנו משלמים את זה בעצמנו ולא מארח את ראש הממשלה על חשבונו. אז קודם כל, ארוחה כזאת, אם הוא ישלם משכורתו, בוודאי הוא ייכנס למינוס, אין שום שאלה בכלל בעניין הזה. ודבר שני, אתה יכול להשוות את המשכורות של שני האנשים האלה. עכשיו, אני לא יכול לבנות משכורת. יש אנשים שהמקצוע שלהם זה לבנות משכורת. אין לי ספק שזה צריך להיות יותר מהסכום הזה. היום, אגב, זה קצת יותר, אבל עד כמה שאני יודע, לא הרבה יותר. ושוב, אני חושב דבר כזה, בוא נניח שאתה נותן לו... ואתה חושב שצריך שבעצם שני ראשי הממשלה שלנו יקבלו את המשכורת הזאת שאתה... אני לא מכיר את המבנה של ראש ממשלה חליפי, ואני לא יודע מה, לא יודע מה נעשה בעניין הזה. סביב זה בעצם הדיון, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה שסביב זה הדיון. יכול להיות, אני באמת לא... גם נתניהו וגם גנץ רוצים להשוות את התנאים של ראש הממשלה. אני אשאל אותך מירב, תראי, היה פה קרב פוליטי, נכון? וכחול לבן קיבלו את... אני דרך אגב, הרבה יותר בצד של רן בעניין הזה, אבל זה בסדר גמור, לא כל אחד ועמדותו. אבל אני, שמה, ראיתי את כחול לבן בורחים. זאת אומרת, יש איזה מצב שאת רואה כפרשנית, שכחול לבן יצביעו נגד הממשלה על משהו, הם פעם ישימו את השריר, או שהיעד לנובמבר 21, קרי החלפת ראשי הממשלות, הוא היעד היחידי החשוב להם, והם יבלעו כל צפרדיה שהליכוד יאכיל אותם. אני חושבת שהסקרים כבר לא מאפשרים להם להמשיך לשבת על זרי הדפנה. הם נמצאים במצב די קטסטרופלי, הם חייבים להביע איזה עמדה, חייבים להגיד משהו, אנחנו כאן, אנחנו לא רק סרח חודף, לא רק נתנו לנתניהו את המנדטים שלנו כדי שהוא יקים את ממשלתו החמישית. הם לא יכולים כל הזמן להיות פסיביים, אבל אני חושבת שגם גנץ רוצה את כל הכיבודים האלה שיש לראש ממשלה, ויותר מגנץ, גם נתניהו רוצה את זה. אבל אל תקבל את זה כיבודים. הוא מכשיר את הקרקע ברגע זה לעוד שנה וחצי, שגם הוא יוכל לקבל את כל הפריבילגיות שמקבל ראש ממשלה. אנחנו יכולים לדבר פה הרבה על החוקי. זה לא מתאים. כשאנשים נמצאים, מובטלים בבית, בוחרים על פת לחם, ואנחנו מדברים באמת על משכורת של ראש ממשלה, הוא לא מסכן. אף ראש ממשלה שלנו בתקופה האחרונה לא היה מסכן. יש איזו אמירה מסוימת שתמיד שממשלת ישראל, לא דווקא ממשלת נתניהו, עושה משהו, אומרים, זה לא הזמן המתאים. כאילו יש איזה זמן שהוא נקבע הזמן המתאים. לא, אבל אני חושב שאנחנו במצב חריג בכל פרמטר אפשרי. אנחנו באמצע משבר כלכלי נוראי. בנושא החזר הרכב, אני יכול רק להגיד דבר אחד. אם הוא היה נענה למה שאני ביקשתי וחזרתי וביקשתי ממנו שירשה לי לגשת אז לוועדת הכספים ולקבל בשבילו את ההחזרים שמגיעים לו, שהסתכמו במאות אלפי שקלים לדעתי ולפי בדיקתי שאני עשיתי ובזמנו, הוא פשוט סירב לתת לי לעשות את זה. יכול להיות שאז היה זמן יותר מתאים לעשות את זה, אבל עדיין זה לא אומר שזה לא נכון. אני לא נכנס לסיטואציה הפוליטית, עכשיו כן ועכשיו לא, אני לא נכנס לזה. אני כמובן מודע למצב בסך הכל בחוץ, ואני אומר שוב, 14,000 שקלים זה לא משכורת שצריך להתבייש בה באופן כללי, אני מדבר באופן כללי. אני רק שוב יגיד, אנחנו נכנסים לזה בגלל הדרישה שלהם. לא, צריך להגיד, בוא נגיד ככה, החזיר הזה וזה היה מופיע גם אם זה לא היה קורונה או דברים כאלה. זאת אומרת, זה לא... אגב, הסיבה שהוא לא הרשה לי... גם אם לא היה קורונה, נכון, זה שהם רוצים להיות שניהם, ראשי ממשלה. הסיבה לדעתי, וזה יותר מדעתי, הסיבה שהוא לא הרשה לי לגשת אז לוועדת הכספים, שהייתה מוכנה, מאוד פתוחה לשמוע את מה שהיה לי להגיד בעניין הזה, כי היה ברור שזה לא נורמלי המצב הזה, הייתה בדיוק הסיבה הזאת של מה יגידו, ואז המצב הכלכלי היה הרבה יותר טוב, לא הייתה קורונה ולא היה שום דבר כזה. אדרבה, אני שמחה לשמוע שההד הציבורי משפיע על נתניהו. המון תודה, רני, לפחות הערת את העיניים שלי, של מירב, תראה, עיניים יותר קטנות. צפרות, לא, סתם. אנחנו פשוט לא מסכימים. הכל בסדר, הכל בסדר, תודה רבה. הטיימינג זה הכל בחיים. והיום ג' תמוז זה ההילולה או יום פטירתו, כל אחד לפי איך שהוא רואה את הדברים, של הרבי מלובביץ'. ונמצא איתנו דובר תנועת חב"ד, מוני הנדלר. הרב מוני הנדלר. ערב טוב. אנחנו שומעים את הקולות, שומעים את החגיגה. תן לנו קצת ממה שקורה עכשיו בכפר חב"ד. אז זהו, אנחנו נמצאים באמת כמעט אפשר לומר ברגעים האחרונים של היום המאוד מיוחד הזה, היום אפילו הקדוש הזה, יום ג' בתמוז. החגיגה שאתם שומעים פה לידי זה חתונה שלפני רגע הסתיים טקס החופה שלה. זה לא קשור לג' בתמוז, אבל זה כמובן מאוד משמח כל חתונה שקורית, ולפני רגע ניתן האות והתזמורת פצחה בשיר. אבל עד לפני כמה דקות האווירה פה הייתה רצינית ומאוד מאוד מיוחדת. כי באמת זה יום שבו מצד אחד, אתה יודע, חסידות חב"ד, ברוך השם, התגברה על השבר והתגברה על המצב הלא פשוט שעבר על כולנו מאז הסתלקותו של הרבי מאיתנו. אנחנו, אתה יודע, בזמן לפני 26 שנים, כשהרבי הסתלק, היו רק 1,000 שליחים של חב"ד ברחבי העולם. היום יש למעלה מ-5,000.
זה משהו שאין לו אח ורע בשום מקום אחר. אי אפשר לדמיין כיתה שהמורה נעלם ממנה, או בית ספר שהמנהל לא מגיע שבוע, והבית ספר ממשיך לתפקד. ופה אנחנו רואים תנועה שכבר 26 שנים הרבי שלה כביכול לא רואים אותו, ובכל זאת היא מסגשגת ופורחת. והיום הזה הוא יום של געגוע, יום של געגוע מאוד מאוד עמוק לכל מה שזכינו להכיר מהרבי, לכוחות שלו, לברכות שלו, לראייה שלו, ליכולת שלו בעצם לבוא ולנתב אנשים, למצוא את הטוב ואת הנכון בחיים שלהם. ולאורך כל היום אלפי אנשים הגיעו לפה, כמובן על פי כל תקנות משרד הבריאות, כדי לבוא ולהתחבר מחדש לאישיות של הרבי, לצפות בסרטונים, בסרטוני וידאו מהשנים שבהם הוא סרט וכן הלאה. יום מאוד מאוד מיוחד, לא פשוט. אז תראה, 26 שנה, אני חייב להגיד שפגשתי את חב"ד, רוב הישראלים, כן, פוגשים את חב"ד, הדתיים פוגשים את חב"ד מאלון חב"ד, שהגיע לבתי הכנסת לפני שהומצאו כל העלוני שבת, זה היה העלון הראשון, והפגישה ממש היו זה, זה היה בצ'ילה לפני 27 שנה, עוד כשהרבי היה חי. מה השינוי שהתנועה עוברת, או השליחים, או כל התופעה הזאת, כמו שאמרת, 5,000 שליחים, זה כבר לא רק מה שאנחנו מכירים את השליח הזה בעיר הזאת, שבאים המטיילים או באים הישראלים, זה כבר מתפרס להרבה יותר מקומות. נכון, נכון. אז קודם כל באמת, כמו שאתה פגשת את חב"ד בצ'ילה, חשוב גם להגיד, במיוחד לצופים שלנו פה בארץ, חב"ד נמצאת גם בישראל. יש קרוב ל-900 שליחים שפועלים פה בארץ, 500 בתי חב"ד כמעט, מדן ועד אילת, ובשביל לפגוש את חב"ד לא צריכים לנסוע לטרק בקולומביה. אפשר לנסוע גם להיכנס לבית חב"ד בגבעתיים ובחולון. אבל באמת בשנים האחרונות אנחנו מתחילים לראות בתי חב"ד שאפשר להגדיר אותם אולי יותר כבתי חב"ד בוטיק. בתי חב"ד יותר ממוקדי מטרה למשהו מאוד ספציפי. אנחנו רואים למשל בתי חב"ד במרכזים הרפואיים. יש היום למעלה מ-20 משפחות של חסידי חב"ד שמפעילים בתי חב"ד בבתי רפואה ברחבי הארץ, מרמב"ם בצפון ועד סורוקה בדרום. אנשים שהבית חב"ד שלהם הוא בעצם... בוא ניכנס שנייה אחת, איך זה היה בתקופת הקורונה, בתי חב"ד האלה, איך הם תפקדו, סך הכל משפחות לא יכלו להגיע, הריחוק שלהם מהמטופלים שלהם וכדומה, איפה חב"ד הייתה שם בשטח? אז זהו, באמת, באמת הקורונה, כמה שהיא מאתגרת את כל אחד מאיתנו, את שליחי חב"ד היא אתגרה אפילו עוד יותר. כי אתה יודע, שליחי חב"ד זה אנשים שכל מה שמחזק אותם כל היום זה חום ואהבה, ולפגוש אנשים, ולחבק אנשים, ולנשק אנשים. ופתאום הם צריכים להיכנס לתוך איזשהו בידוד, להיכנס לתוך איזשהו סגר. הכל הופך להיות הרבה יותר מותאם לכל מה שכל יומיים משתנה לנו בתקנות. אבל גם פה אנחנו גילינו שהקורונה היא אתגר, היא לא מכשול, היא אתגר. אי אפשר לעשות סדר פסח המוני כמו שאנחנו רגילים, אז נדאג שכל בן אדם יקבל את ערכת ליל הסדר ויקיים את הסדר איפה שהוא נמצא. אי אפשר לעשות תהלוכת ל"ג בעומר כמו שאנחנו מכירים שצועדים אלפי ילדים ברחוב, אז נעשה תהלוכת ל"ג בעומר וירטואלית באמצעות המחשב, ופשוט נביא מסעיות של שמחה שיסתובבו ברחובות הערים ויפגשו את האנשים בבית. לכל דבר יש פתרון. תודה רבה, העברת לנו קצת את החוויה שאתם חווים שם. שנה הבאה אולי אנחנו נהיה שם. המון המון תודה. המון תודה, ובאמת בעזרת השם שהחלום הכי גדול של הרבי נזכה כבר לראות אותו, שכבר תבוא הגאולה ויבוא המשיח. בעזרת השם. אמן. להתראות. תודה, אנחנו מסיימים, זה עבר מהר, לא? זה עבר בסדר. היה כיף, לא? היה נחמד מלהלה. אחרינו ליטל שמש במהדורת החדשות, איך אומר שמעון? מניו דלי, שידור חי מניו דלי של ליטל שמש. שיהיה לכם אחלה סוף שבוע ושבת שלום.